זאת החולצה שלי, זה האומן, הוא מצייר לא הקרב. חולצה שלו, זה לא חולצה שלו. שלי, קניתי, מכספי. בלי, בפיקסט פייס, בתוך החנות. אבל אצלו קיבלתי הנחה, הנחת סלב. אז הוא מצייר עכשיו את המזל שלי, שזה מזל הקרב. זהירות, זהירות ממני, העוקד שלי, חבל על הזמן. שאין לו את כל המזלות פה, יש לו, אני חושב שיש לו, לא? תשאל אותו. יש לו בקטנים, בקטנים. אני חושב שיש לו בקטנים.